אז אני רוצה לצאת מתוך נקודת הנחה שכולנו פה בריאים ואף אחד פה לא חולה, אבל מחוץ לאולם הזה יש כנראה הרבה חולים, כי אחרת לא היינו נפגשים פה היום ומדברים כל כך הרבה על בריאות. אז תארו לכם מצב שבו מישהו שקרוב אליכם וחשוב לכם חולה באיזושהי מחלה, בין אם זה מחלת ניוון שרירים או איזשהו סרטן מתקדם. והתרופה לאותה מחלה, שאולי לא הייתה קיימת עד לאחרונה, קיימת ומאושרת ומשווקת בארצות הברית או באירופה, ועדיין לא קיימת בישראל. אתם יכולים לשאול למה בכלל אם התרופה הזאת אושרה על ידי ה-FDA, הרשות האמריקאית, ועל ידי אמא, הרשות האירופאית, למה אנחנו בישראל בכלל צריכים לאשר את התרופה הזאת? הרי שתי רשויות בריאות מובילות, אלה שאנחנו סומכים עליהם ומסתכלים עליהם, כבר אישרו את התרופה. אז תתפלו לדעת שיש הרבה מקרים, למרות תאום בין שתי הרשויות שהם מנסים כל הזמן לעשות, יש הרבה מקרים שבהם שתי הרשויות האלה, למרות שהן מקבלות אותם נתונים, הן מגיעות למסקנות שונות. איך יכול להיות שחברות תרופות מגישות בדיוק אותו תיק לאמא ול-FDA, והמסקנות של הרשות בסופו של דבר הן שונות, כאשר רשות אחת מאשרת את התרופה, והשנייה מחליטה שלא לאשר אותה. בשביל להבין את זה, צריך להבין את תהליך אישור של התרופה. בעצם לאורך פיתוח של התרופה נאסף מידע רב לגבי התרופה, מידע לגבי האיכות שלה, היעילות שלה והבטיחות שלה, וכל המידע הזה מוגש לרשות בריאות שצריכה לבחון את המידע הזה ולהחליט. אבל צריך לקחת גם בחשבון שכשהתרופה מוגשת להערכה של אותה רשות, יש מידע רב שהרשות לא יודעת, וגם חברות התרופות לא יודעת. בעצם התרופה עד לשלב הגשתה לרישום נבחנה על כמות מצומצמת של מטופלים לעומת הריל דאטה, ואנחנו לא יודעים המון המון דברים. משך המעקב אחרי המטופלים הוא משך מעקב מוגבל. אנחנו לא יודעים מה תהיה יעילות ארוכת טווח של התרופה, ואנחנו גם לא יודעים איזה תופעות לוואי יפתחו אותם מטופלים לאורך זמן. אנחנו גם לא יודעים איזה תופעות לוואי פחות שכיחות הם יכולים לפתח, כי אנחנו לא הגענו לאוכלוסייה שיכולה להגיד לנו מידע לגבי אותן תופעות לוואי פחות שכיחות. ולכן, למרות שהמידע שמוגש הוא אותו מידע, לפעמים המסקנות הן מסקנות שונות. כל רשות לוקחת בחשבון את מערכת השיקולים שלה ואיזה סיכונים היא מוכנה לחשוף את המטופלים שלה, ולכן היא מחליטה לפי אותה מערכת סיכונים שלה אם היא מוכנה לאשר את התרופה או לא. זאת בדיוק הסיבה למה אנחנו בישראל חייבים לפעול באופן אקטיבי במסגרת רישום תרופות. אנחנו חייבים לבחון את המידע שמוגש. אנחנו לא יכולים להסתמך באופן עיוור על רשויות אחרות, כי רק אנחנו, משרד הבריאות בישראל, אחראי לבריאות המטופלים בישראל. הרי אם מחר יתחילו למות פה מטופלים מתופעת לוואי של תרופה זו או אחרת, לא נוכל ללכת להתלונן לאמא או ל-FDA למה הם אישרו את התרופה, ואנחנו בעקבות זה חשפנו את המטופלים שלנו לתרופה. ולכן זאת החשיבות של הרישום שלנו במדינת ישראל, ומערכת השיקולים והסיכונים שאנחנו מוכנים לקחת למדינה שלנו ולמטופלים שלנו. אז למה בעצם אנחנו לא יכולים לעשות את זה במקביל לאמא ול-FDA ולהנגיש את התרופות יותר מהר למטופלים במדינת ישראל? צריך לזכור שתי סיבות. אחת, זה אנחנו שוק קטן ולא אטרקטיבי. אנחנו בסך הכל מדינה שמונה כ-8 מיליון אנשים, ולכן חברות תרופות תמיד יעדיפו קודם כל להגיש את התרופות לרשויות המובילות. אבל אנחנו לא חייבים להיות במצב הזה, ותכף אני אסביר לכם למה. סיבה שנייה, זה כמו שאר הרשויות בעולם, וגם הגדולות סובלות מזה, אנחנו סובלים ממחסור בכוח אדם וממשאבים. המשאבים שלנו מוגבלים, ועם זאת, אם תחשבו, אותן תרופות חדשות שנרשמות בארצות הברית או באירופה, נרשמות בסופו של דבר גם בישראל. אולי עם דילי מסוים, אבל עדיין מגיעות אלינו, ואין ספק שכוח האדם שמתוקצב לנושא, הוא קטן בסדרי גודל רבים לעומת מה שקורה בחול. אז מה הפתרון מבחינתי למצב ואיפה אני רואה את החלום? יש בעולם הרבה מדינות אחרות ורשויות בריאות אחרות שהן לא אמא ו-FDA, שיש להם גם אוכלוסייה מצומצמת יחסית ושוק קטן יחסית. והעולם הולך לכיוון של בריתות ושיתופי פעולה. יש היום יותר ויותר שיתופי פעולה, והמודל הכי טוב להסתכל עליו זה המודל של שיתופי פעולה באירופה. תחשבו שבאירופה יש גוף אחד שרושם את התרופות עבור כל מדינות האיחוד. זה לא אומר שהם מחליטים ומכתיבים את ההחלטות עבור מדינות אחרות, זה אומר שכל המדינות הן שותפות פעילות בקבלת ההחלטה, ויכולות להשפיע ולהכריע האם התרופה תירשם עבור כלל מדינות האיחוד או לא. אבל אירופה זה דוגמה אחת, יש היום יותר ויותר דוגמאות, יש היום ברית חדשה בין סינגפור, קנדה, שוויץ ואוסטרליה.
שהן מדינות פחות או יותר בסדר גודל דומה, עם אוכלוסיות דומות, ולשם אנחנו שואפים. מה הבסיס לשיתופי פעולה האלה? קודם כל, הבסיס הוא כמובן שהרגולציה שלנו תהיה דומה לרגולציה שלהם, אחרת לא נוכל לעבוד ביחד. כמובן שהשפה שלנו צריכה להיות שפה אנגלית, ואנחנו צריכים לפרסם דוחות באנגלית והערכות. אני יכולה להגיד לכם מהפגישה שלא מזמן עשיתי אצל הסינגפורים, שהם ישמחו ללמוד מהידע שלנו, ואנחנו בוודאי נשמח ללמוד מהידע שלהם. ובאמצעות שיתופי פעולה האלה והבריתות האלה, אנחנו נוכל להפוך לשוק אטרקטיבי, כי רישום בברית מסוג כזה, אישור של תרופה על ידי ברית כזאת, היא לא תהיה אישור עבור 8 מיליון, אלא תהיה עבור אוכלוסייה הרבה יותר גדולה. ואז אנחנו בעצם יכולים להיות בקו אחד עם אירופה ועם האמריקאים, לקבל תרופות הרבה יותר מוקדם ולהנגיש אותם הרבה יותר מהר למטופלים בישראל. תודה רבה לכם.